הייתי בן 10. ההורים שלי לקחו אותי לסרט עם אמפרי בוגרט ואינגרד ברגמן. חצי סרט עמד לי, אבל בסוף כשהם נפרדים, בכיתי עם דמעות. אמא שלי אמרה לי, שאול, מה קרה לך? זה רק סרט. אבל אני, הפרידה הזאת בסוף גמרה עליי. הצמתים החשוכים בחיים של בן אדם, שנים לא שכחתי אותה. יש לו 12,000 לייקים, וזה פרק הדחה. אם אני לא מגיעה הביתה עד 9, זה שואה. לגמרי שואה. Motherfuckers, לא רוצים לקבל אותו. איזה מבצע שהחזרנו שבועים הביתה, אה? זה היה קליימק של מנחם גולן. יורם גולן היה צעיר, אסי דיין היה חתיך, אריק לוי, גבי אברוני. סרט מביך. תנסה לראות אותו היום, תירדם תוך דקה. No way, מבצע ג'ונתן זה סרט ישראל במיטבה. שם היינו הכי חזקים, הכי צודקים, הכי נכונים. קצור שלי, אני נותן מקום רגיע אותם. חלס, שוגע. איתי שאתה. אתם מרחובות. דיברו איתנו, אבל אין אישור. מה אומר אישור? תיקח ערבי וזהו. זה ההוראה מהפיקוד. צהל זה לא בית מלון לשבחים שגנבו מכונית. וואנה, רבק, תיקח ממני ערבי רק נאו, אה? תוריד את היד. אתה עושה עבודה שלך, אתה לוקח ערבי. Tell the bitch to cool down. It's to me. Uskut, motherfucker! חבר'ה, מה קורה? אני חייב להוציא את רוקי מהווטרינר. חייב להיות בבית עד 9, יש פרק הדחה. ריח עולה. תעצור בצורן תרומת אל, אני אקצר בית דרך וואדי. מה נעשה איתו? Frankly, my dear, I don't give a fuck.